כמו בסיפורים הטובים באמת, גם יעל מן לא תכננה, אבל החיים הובילו אותה ליצירת אותיות אישיות בהזמנה שכובשות את הארץ וגם מתגלגלות להן לעולם. מה העניינים, יעל? מצוין. אז ספרי איך הכל התחיל. ומה היא אות אישית? אות לא אישית? לא כולנו יודעים. זה הכל התחיל מאובססיה של אותיות שכבר יש לי מעל 25 שנה, שהתחילה בניו יורק בלימודים בפרסון סקול אוף דיזיין. וזה התגלגל לעיצוב גרפי וארט דירקשן בטלוויזיה, ובגיל 40 זה פרץ. ממש... דברים טובים קורים, יוצאים ממצרים בגיל 40. דברים נפלאים קורים בגיל 40, מומלץ. פשוט איך שאימא שלי החליטה להוסיף לי לשם שלי מעיין, אמא שלך? אמא שלי בגיל 40 אמרה, בגיל 40 אני צופה לך כאילו שתפרצי את כל הגבולות, little did she know, היא לא דמיינה, והיא הוסיפה לי את השם מעיין, וזה ממש פתח איזה צ'קרה, ומאז כאילו שיניתי את כל התחום שלי, והתחלתי באותיות ש... ממש במקרה הגעתי לזה דרך אוצרת שביקשה ממני לעשות יצירה לקוויק נורפן. ועשיתי יצירה שהתקבלה ממש בצורות ומאוד מאוד אהבו אותה. ומשם זה התגלגל. הבנתי שעליתי על משהו. אז בעצם מה שאנחנו רואים כאן על השולחן, זה האותיות האלה שאת עושה נאמר לכבוד אירוע משפחתי כזה או אחר, נכון? ימי הולדת ממש, את לוקחת, בונה סיפור, תספרי לנו איך את עושה את זה בדיוק. כעיקרון זה... מתנה לכל סוג אירוע ולכל אדם. זה מתאים לימי הולדת ולחנוכות בית ולהנצחה ולמשרדים ולבת מצווה, בר מצווה, חתונה. אז איך זה הולך? בוא נספר על התהליך. מגיע לקוח, אומר לך, יש לבן שלי בר מצווה או לא משנה מה. איך זה עובד? מתקשרים, והשאלה הראשונה עבור מי אתה עושה את היצירה. כי הכל נורא אישי. ומה שמדהים בתהליך הזה שהלקוח הוא חלק מהיצירה. לעומת... חלק פעיל אפילו. חלק פעיל ביותר. אני חופרת ללקוחות שלי, בייחוד באותיות של החיים, לא מעט. אני מקבלת אינפורמציה. אם זה אותיות של החיים שמספרות סיפור במיניאטורות, יש לי לוח השראה שאני שולחת להם. אז זה ממש עושה תחקיר בעצם, נכון? על אותו אדם שאת עושה עבורו את אות החיים, או את אות המעוצבת. זהו, אות סלפי, כן. שזה עם תמונות, או המורכב יותר, שזה עוד של החיים, כמו האות אספו שעשיתי לסיוון. לפעמים אני מדברת גם עם האימא או עם האחים, חיים סבן. לקבל כמה שיותר אינפורמציה. כן. אני ישבתי עם אריה סבן 3 שעות בבית שלו, וחקרתי אותו על הילדות ועל הכל, ואז אני הולכת ועושה אינטרפטציה אומנותית לסצנות במיניאטור. הצופה שלא... שזה לא עבורו, הוא מסתכל על זה והוא אומר, וואו, מה זה? זה כל כך עשיר ויש בזה כל כך הרבה. אבל מי שמקבל את זה ומי שנותן את זה, שעבר איתי את התחקיר ואת התהליך, מאוד מאוד מתרגש. טוב, אז לא יכולתי להתאפק, גם בגלל שאנחנו באמת מכירות קצת. אז גנבתי לך מהפייסבוק. די, וואו. כל התמונות שאת הכי אוהבת, עם המשפט ששמת למעלה. עם המשפט ששמתי, שזה אחד המשפטים שאני הכי אוהבת. שאני הסכמתי, תחזיקי רק מהמאמר. אוי, איזה מקסים. והנה עוד שלך. יואו, איזה מהממת, תביא שקע, תודה. וואו, תודה רבה. זאת עוד סלפי. וואו, טוב, לא יכולתי לחשוב על סגיר יותר מרגש מזה לתוכנית הגרפית שלנו. יעל, תודה רבה שהיית, תודה על המתנה המהממת הזאת. תודה גם לכם, אנחנו ניפגש בתוכנית הבאה. ביי.